יש לי אוקוללה חדש ישר מהקופסה, וזו הזדמנות בשבילי להראות לכם משהו חשוב על כיוון אוקוללה עם מיתרים חדשים. משהו שיעזור לכם לשמור על המיתרים מכוונים. טוב, אז פתחתי עכשיו אוקוללה חדש ישר מהקופסה, ואם גם אתם קניתם פעם אוקוללה, או שאפילו קיבלתם אוקוללה, או שיצא לכם לנגן על אוקוללה שלא ניגן הרבה זמן, אז הוא בעצם נשמע ככה, הוא נשמע ממש לא מכוון, ומה שקורה, גם כשמכוונים אותו, אז לוקח לו הרבה זמן להישאר בכיוון. אני רוצה להראות איך מכוונים אוקוללה כזה שהמיתרים חדשים. זה יכול לקרות גם אם אתם מחליפים מיתרים והם חדשים, ואיך גורמים לדבר הזה להישמע כמו... אז הוא בעצם נשמע ככה, הוא נשמע ממש לא מכוון, ומה שקורה, גם כשמכוונים אותו, אז לוקח לו הרבה זמן להישאר בכיוון. אני רוצה להראות איך מכוונים אוקוללה כזה שהמיתרים חדשים. זה יכול לקרות גם אם אתם מחליפים מיתרים והם חדשים, ואיך גורמים לדבר הזה להישמע כמו... אני שם טיונר, ובמקום על מצב אוקוללה שמראה לי איזה מיתר אני מנגן, למשל מיתר 1, רואים, הוא מראה לי בכלל 5. אני לא אשתמש במצב אוקוללה, אני אעביר אותו למצב כרומטי. בחלק מהטיונרים זה נראה ככה, כתוב כרום. אני אכוון את מיתר ראשון ואסובב אותו, בדרך כלל זה יהיה לסובב, למתוח, כי המיתר יהיה רפוי. נסובב אותו עד שאנחנו נראה את הצליל A, את האות A. מיתר ראשון צריך להיות A. ירוק. נסתפק בזה, זה כיוון ראשוני. מיתר שני, אנחנו נחפש את האות E. אני מותח עד שאני רואה את האות E. גם אני עוצר. מיתר שלישי. הפעם, במקרה של מיתר שלישי, הוא כותב לי את האות D. מיתר שלישי צריך להיות האות C. זה אומר ש-D זה מעל C, אני צריך לשחרר את המיתר. עצרתי. ומיתר רביעי והאחרון זה G. כותב לי כאן F, כתב לי סוג של F, אז אני צריך למתוח עוד קצת, כי F זה מתחת ל-G. זהו. עכשיו, הבעיה של הרבה שמקבלים אוקוללה חדש, זה שמכוונים פעם אחת וחושבים שהוא מכוון, אבל הדבר שפה אני רוצה להסביר מה בעצם צריך לעשות, זה לקחת את המיתרים ולתת להם מתיחות. כל מיתר אני מותח ממש ככה, מיתר שני גם, ומיתר שלישי ורביעי. אני יכול גם קצת לתפוס ולמתוח עוד פעם את כל המיתרים. זה יצא מכיוון, אז למה עשיתי את זה? בגלל שזה מדמה נגינה של כמה שבועות, הדבר הזה. זה במקום שננגן הרבה יום אחרי יום ונכוון כל פעם, אז אני קצת מותח את המיתרים, וזה גורם להם להתיישב בצורה יותר טובה עכשיו באוקוללה. מה שאני מסביר זה נכון גם לגיטרות ולכל כלי מיתר. עוד פעם כיוונתי, ועוד פעם אני מותח את כל המיתרים. בואו נשמע. האוקוללה ממש מכוון, אבל יכול להיות
עוד כמה דקות הוא יצא לי מכיוון, אז עוד פעם אני עושה את זה. רק שתראו כמה אני מותח, שלא תפחדו על המיתר. אני עושה את זה, אתם יודעים, בצורה מחושבת, אבל גם לא צריך לפחד שהוא יקרה. זאת העוצמה שאפשר למתוח, ככה. עוד פעם יצא מכיוון. אחרי 3 פעמים כאלה שמתחתי וכיוונתי, אני בינתיים מסתפק בזה. מחר, אתם יודעים שעובר עוד יום, אפשר עוד פעם לעשות את זה. אחרי יום, יומיים, הוא כבר ממש נתפס, והוא לא יוצא מכיוון כל פעם. הנה, יצא כבר מכיוון. ניתן לו עוד אחד. זה הרעיון, אוקיי? אז מה שעושים, קיבלתם יוקוללה חדש עם מיתרים חדשים, לכוון, למתוח ולכוון. לחזור על הפעולה הזאת כמה פעמים, וזה בעצם מרגיל את המיתרים לתפוס את המקום שלהם. שיהיה בהצלחה.